ערב טוב. קהילת עמוד האש בפתח תקווה. פתח תקווה זה אחת הערים הראשונות בארץ ישראל. מי הקים את פתח תקווה? חרדים. חרדים, חזק, זה לא יודעים הרבה. חרדים בשנת 1880 בערך. יואל משה סלומון, זרח ברנט. 78. כן, אני הייתי פעם בבית ספר, לימדו אותי עליהם. רק פרט אחד שכחו להגיד שהם היו חרדים. הכל אמרו. אבל את הפרט החשוב ביותר השמיטו. למה? לא רוצים לתת מונופול לחרדים. חרדים בעיני העם, חלק חושבים שהם, אתה יודע, תפילים, פרזיטים, אינם מועילים, לא מתגייסים, לא עובדים, לא משלמים מיסים וכולי. אז מה, עכשיו ניתן להם קרדיט על בניין הארץ? זה לא שייך. אז פה פתח תקווה הקימו חרדים, גם ראשון לציון. הייתי שם יום, איזה יום? רביעי, ראשון לציון. עכשיו נשאר דגניה, דגניה, ראש פינה, ומה עוד נשאר? עוד איזה עיר אחת יש. רחובות. רחובות? רחובות אני מחר. מחר. ראש העין? זה מרבד הקסמים, ראש העין. טוב, אנחנו נדבר בכל מיני עניינים. ביקשו ממני היום, תגידו לי אם זה מקובל עליכם, לדבר על נישואים בריאים. על שלום בית. שנמצא תקלה. זוגיות, זוגיות. נא לקבות את הטלפונים בבקשה, שלא יצלצל בכלל בשעה הקרובה. נדבר קצת על זוגיות. אני אגיד לכם מה הבעייתיות בלדבר על זוגיות. מה הבעייתיות? הבעייתיות לדבר על זוגיות, מה היא? שזה במילא לא עוזר. זה הבעיה. כל הגברים עושים ככה עם הראש, צודק, צודק, אני לא בסדר. עוד הוא לא הגיע הביתה, הוא כבר מסתער על אשתו. אז מה הועיל השיעור? אז אני מבקש, בוא נדבר על זוגיות, אבל על דעת שזה באמת יעזור. לא שסתם תגידו, כן, הוא צודק, כל הכבוד, אני באמת לא בסדר, ומחר בבוקר עולם כמנהגו נוהג. כי אם בן אדם אין לו תוכניות להשתנות ולעשות תשובה בעניין הזוגיות, אז מה הועיל לנו השיעור? סתם, זה רק מחמיר את מצבנו. יש מושג כזה מוטב שיהיו שוגגים מאשר מזידים. למה? עכשיו שאתה מלמד אותם מה חומרת, מה חומרת ההתנהגות המחפירה שמתנהגים בבית, והם ממשיכים איתה, מצבם רק מחמיר, לא הוטב. אל תפיל עלינו את כל התיק. לא את כל התיק, אני רק מפיל את מה שכתוב בתורה, זה התיק. אני אין לי תיקים משל עצמי. אני דבר, לוקח תיק מא' מביא לב'. אני לא צד בעניין. אני אומר לך מה כתוב בספרים, זהו, אתה תשמע בבקשה, לא תשמע, זה לא בידי כבר. טוב, נתקדם. בואו, קודם כל, הרבה לא יודעים שבזמן שבן אדם מזדווג עם אשתו, אז הקדוש ברוך הוא לוקח את שתי הנשמות, כאילו תופר אותם ביחד. חצי נשמה, חצי נשמה, מתאחדות. כתוב שעד שאדם לא מתחתן הוא לא שלם. כן, הוא לא שלם. אדם כזה לא שלם. השלמות שלו ביום שהוא מזדווג עם הזיווג שלו. אבל יש עוד כמה בעיות בעניין. בעיה ראשונה, לא כולם מזדווגים באמת עם הזיווג האמיתי שלהם. אז תשאלו אותי, איך בן אדם ידע אם אשתו זה הזיווג שלו או לא? אם הוא רב איתה כל הזמן, זה אומר שזה לא הזיווג? איך ידע בן אדם, איך בן אדם ידע אם באמת הוא יזדווג עם הזיווג שלו? איך? בגלל שיש לו אהבה גדולה אליה? בגלל שיש ביניהם תאהבה חזקה? ואם הם רבים כל הזמן, האם זה ראיה שהם לא הזיווג? אז התשובה היא, קודם כל באמת קשה לדעת, קשה לדעת. אבל יש דרכים לבדוק איך בן אדם מתחתן עם בת זוגתו. למשל, אם הם התחתנו בגלל תאווה, תאווה חומרית, כסף, גוף, תכשיטים, בגדים, טיולים, טובות הנאה, שוחד מיני, זה ודאי לא ראיה שזה הזיווג. זה גם יכול להיות בין איציק לקריסטין. גם איציק וקריסטין יש ביניהם תאווה חזקה ובגדים וטיולים ונהנים להיות ביחד והולכים למסעדות
והולכים ל, אני יודע מה, לקולנוע, זה לא אומר שהם הזיווג. הרי ודאי שיהודי לא יכול להיות זיווג של גויה, כן? שזה איסור אחד החמורים ביותר שיש. אז ממילא, איך נדע? איך אני ידע? אז קודם כל ככה, תראו, אנחנו, דבר ראשון שאנחנו בודקים בזיווג, שמציעים לבן אדם זיווג, הוא צריך קודם כל לבדוק את המידות הרוחניות של הבן זוג, של הבעל לעתיד או של האישה. מה הגבר צריך לבדוק באישה? עכשיו, כל מה שאני אומר לכם זה רק נוגע ביהודים שומרי מצוות. אצל חילונים לעולם לא תדע, אין דרך לדעת. בגלל שחילונים לא חיים על פי התורה, או לפחות על פי רוב חוקי התורה. חלק הם שומרים קצת, אבל בעיקרון הם לא שומרים על חוקי התורה. ממילא אין אצלם את הקריטריונים לבדוק את בן הזוג לפי רצון השם. הם בודקים את בן הזוג על ידי יופי, על ידי כסף, על ידי כימיה, על ידי תחביבים משותפים וכולי, וככה הם בודקים אם להתחתן או לא. כן, עדה, אני יודע מה, טעם במוזיקה. כל מיני דברים הם בודקים ביניהם, והם רואים שהם מתאימים. היא אוהבת את זוהר ארגוב, הוא אוהב את, איך קוראים לו, התימני השני? זה הלהיט עכשיו. גולן, גולן. זה ארגוב, זה גולן, שניהם שמות אשכנזים. ומתאימים, אז הם אוהבים את אותה מוזיקה, אז יאללה, מתחתנים. הולכים ביחד להופעות. זה, אז ככה ודאי שאי אפשר לדעת אם זה הזיווג האמיתי שלך. אני מדבר כרגע על אנשים שומרי מצוות. פירוש, חשוב להם קדושה, חשוב להם צניעות, חשוב להם שבת, חשוב להם אמונה, יראת שמיים, ביטחון בהשם, חינוך ילדים לתורה, ילדים לישיבות, קדושה בבית, טהרת משפחה, כל הדברים שהיהדות מחנכת, הם באים מאותו רקע, בין בהם דתיים מלידה, בין בהם בעלי תשובה, כן? כרגע האידיאולוגיה שלהם, אנחנו רוצים להקים בית נאמן בישראל. אז עכשיו, בואו נעבור במהירות מה גבר צריך לבדוק באישה, ומה אישה צריכה לבדוק בגבר. ואל תגידו לי, מה, הגזמת, אתה קיצוני, אני רק אומר לכם מה התורה אומרת. אם זה נשמע לכם מוגזם, הבעיה היא בנו, לא בתורה. הבעיה במציאות שלנו, איך שגידלו אותנו, הראש שלנו, כל השטויות שדחפו לנו לראש, קשה לנו לפעמים להתחבר לרצון השם. כי אנחנו חיים בעולם של שקר. קשה להתאים שאני, איך אומרים, כתוב בפרקי אבות, עשה רצונך כרצונו. אתה צריך לבסס את הרצונות שלך, שהם יהיו כמו רצון השם. השם שונא זימה וזנות, אתה צריך להיות אותו דבר. אם אתה לא ככה, תבדוק מה הבעיה. הבעיה זה לא בהשם, הבעיה היא בך. רק תבדוק מה גורם לך להיות מה שאתה. אלוקים שונא גזל, שונא גאווה, שונא רדיפת כבוד. יש דברים שהוא שונא. אם אתה אוהב את הדברים האלה, אז אתה צריך לבדוק למה אתה לא בסדר. ממילא, אתה צריך לבסט את עצמך, וזה לא קל, כי זו עבודה חזקה מאוד על המידות, שבסוף יהיה רצונך כמו השם, מה הוא רחום, אף אתה רחום, מה הוא חנון, אף אתה חנון, כן? טוב, אז בואו רגע נראה, נעשה סדר בדברים, נתחיל עם הגברים. מה הגבר צריך לבדוק באישה? נלך מהחשוב ביותר אל הפחות חשוב. דבר ראשון, יראת שמיים. מה זה נקרא יראת שמיים? האם יש לה פחד מבורא עולם ומן הדין? ומחוקי התורה, או שהיא מצפצפת על זה. עושה מה שבא לה, ואין לה שום דין ושום דיין. בא לה חזיר, אוכלת חזיר, לא מזיז לה. בא לה לחלל, מחללת, לא מזיז לה. בא לה עכשיו לנסוע לאיזה טיול שמציעים לה ביום כיפור, אין לה שום בעיה עם זה. זאת אחת שאין לה שום יראת שמיים. יש כאלה בחורות רציניות, חרדיות, כל היום לימוד, תהילים, קדושה, טהרה, כל דבר מקפידות, שומרות, אז אתה רואה שיש להם יראת שמיים גבוהה. רוב האנשים זה כזה חצי-חצי. מצד אחד, יש דברים שהם פוחדים, מצד אחד, יש דברים שהם לא פוחדים, אז זה קצת מבלבל. לכן צריך למדוד את רמת היראת שמיים של האישה. יראת שמיים, גם אצל האיש, גם אצל האישה, זה בראש הרשימה. אם בן אדם אין לו דין ואין לו דיין, אסור לבוא איתו במגע. קל וחומר לא להתחתן איתו, כי החיים שלך הולכים להיות גייני גיהנום מלא אדמות. עוד פעם, אני מדבר רק מבחינה יהודית לפי חוקי התורה.
שני חילונים שמתחתנים, זה נגיד אין לו עירת שמיים, ולשני אין עירת שמיים, אז זה לא משנה, זה לא מעלה ולא מוריד. אני מדבר עכשיו שניים שרוצים, לא לשכוח, שרוצים לבנות בית נאמן בישראל לפי רצון השם. ברוך השם. דבר שני, אצל אישה, מה בודקים? צניעות. האם האישה צנועה או לא צנועה? למה זה כל כך חשוב? שבת זה גם כן מצווה חשובה מאוד. למה צניעות זה הדבר השני בחשיבותו? הגמרא אומרת במסכת סוטה עמוד ב', הגמרא אומרת, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. כתוב בגמרא, צנועה לצדיק, פרוצה לרשע. לכאורה היה צריך להיות כתוב, צדקת לצדיק, רשאית לרשע. איך פתאום אצל אישה אין צדקת ורשאית? אצלה יש רק צנועה או פרוצה, זהו. ככה השם מגדיר את האישה, אם היא חיובית, קורא לה צנועה. אם היא שלילית, קורא לה פרוצה. איי, מה קורה עכשיו? היא שומרת שבת, אוכלת כשר, מבשלת לעניים, אני יודע מה, יש לה לב רחמן, נותנת צדקה, אני יודע מה, היא אישה טובה לבעלה, וזה, אבל מה? מסתובבת ג'ינס צמוד, מיני, עקבים, מגדלי התאומים, כל הגוף שלה חשוף, כל הזמן סמים, כל הזמן איפור, מושכת תשומת לב מגברים ברחוב, איך הקדוש ברוך הוא קורא לה? פרוצה. אבל שומרת שבת, יפה מאוד, עדיין פרוצה. אבל אוכלת כשר, יפה מאוד, עדיין פרוצה. איפה זה כתוב הרב? גמרא, מסכת סוטה עמוד ב'. כתוב פרוצה? ככה כתוב, תקרא שם. תקרא מפורש שם. רש"י כותב על הגמרא, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו, צנועה, צנועה לצדיק, פרוצה לרשע. לכאורה אמרתי, היה צריך להיות כתוב, רשעית לרשע, צדקת לצדיק. כיוון שאתה רואה שאפילו לא מדברים בכלל צדקת זה, זה אצל אישה זה צניעות. דרך אגב, גם לא צריך להיות גאון גדול, לאורך כל התורה. כל השבחים שנשים קיבלו אי פעם בתורה מאת השם. ראיתם פעם שבח חוץ מצניעות? שרה אימנו יפהפייה, שיא הצניעות. אסתר צנועה. רבקה מתחבאת בין הגמלים, כן, החביאה את עצמה, ותקח את הצעיף ותחס. הכל צניעות. כל... שלא יצלצל, בבקשה, לחבות את הטלפונים. כל הנשים בתורה, או ששיפחו אותם בצניעות, או שגינו אותם בפריצות. לא דיברו על שום דבר אחר. אף פעם לא דיברו בתורה אם אישה שומרת שבת, לא שומרת. רק מה? צניעה או לא צנועה? שימו לב כמה זה חשוב. לכן, בחתונה, דבר שצריכים לבדוק, אחרי שבודקים באופן כללי את עירת שמיים, צניעות. אשתך לא צנועה, זה מביא למכשול נוראי בחיי הנישואים. נורא והיום מה שקורה. קודם כל, אתה יכול לבוא ולטעון, רגע, רגע, כבוד הרב, זה שהיא מתלבשת חושפני ופרובוקטי, זה לא אומר שהיא פרוצה במעשים. היא בחיים לא תלך עם גבר זר, מה, אני מכיר את אשתי. מה אתה אומר פה? בגלל שהיא מתלבשת ככה, כמו איזה דוגמנית על הבמה, זאת אומרת שעכשיו יש לה מחשבות לבגוד? התשובה היא, אפילו אם באמת היא לא מתכננת לפגוד, ואפילו באמת אם יש לה אופי שהיא לא תסכן את חיי הנישואים, ואפילו שהמצפון שלה לא מתיר לה, היא בוגדת בך כל שנייה בזה שכל הגברים ברחוב נהנים ממנה. אתה מתחלק בה כל יום עם אלפי גברים ברחוב, עם אחמד, עם מוחמד, עם מוסטפה, עם טוני, עם חוזה, עם איציק, עם אבי. כל החבר'ה ברחוב מסתכלים איזה רגליים, איזה גוף, איזה שיער, איזה בוסם, איזה עיניים. כל היום חושבים על אשתך. אם תקראו מה כתוב הזה בזוהר, בן אדם יושב יבכה שנה, שהוא נותן לאשתו ככה לצאת מהבית. אם בן אדם היה קורא בזוהר כמה כסף הוא מפסיד מזה שאשתו מסתובבת לא צנוע, היה נועל אותה בתוך הארון. אומר לה, ביום כיפור אני אשחרר אותך לשעתיים. למה? מה, גורמת לי להפסדים של מיליונים. איך אני אוציא אותך מהארון? לא שווה, שערי בארון. למה? גם טוב לך. מה את רוצה, שנפסיד? לא אכפת לך מהילדים? אם אישה באמת הייתה רואה עכשיו שבהליכה שלה ברחוב,
$1,000 בעלה הפסידה, מיד, איך שהיא יצאה ככה לרחוב. אז היא אומרת, שמע, אמנם אני רוצה תשומת לב מהגברים, אבל אני בעצמי רוצה כסף. היא לא מוכנה בשביל הליכה של חצי שעה ככה ברחוב, לשרוף $1,000 של בעלי. מה, אנחנו כל כך נלחמים בשביל לקנות ולבנות, מה, כל פעם שאני יוצאת לרחוב $1,000 הלך? ואם תגידו לי, רגע, אנחנו מכירים כאלה שאנשים שלהם סופר פרוצות ועושים מיליונים, נכון? היו עושים עשרות מיליונים עם נשים שלהם היו צנועות. אין לה דבר סוף. מה, חסר לקשב אחו כסף? יש יהודים שעושים מאות מיליוני דולרים רווח בשנה. אם האישה שלהם הייתה צנועה, היו עושים מיליארדים בשנה. מיליארדים. אבל מה? הזוהר אומר, בשמיים יש עץ. ויש לו ענפים. ומהענפים האלה, כל דבר ודבר בחיים, מהעץ הזה, עץ חיים. ויש ענף אחד שיוצא ממנו הפרנסה, והאישה מאותו ענף. אישה ופרנסה מאותו ענף. לכן שאישה לא צנועה, זה פוגע באופן ישיר בפרנסה של בעלה, וממילא זה פוגע גם בה ובילדים. יש לזה מחיר כבד כבר מיד פה. וזה אפילו לא ההתחלה של העונש בעולם הבא, כי זה נקרא מחטיאת הרבים. והיא עכשיו צריכה לשלם על כל גבר וגבר שנכשל והסתכל עליה וחשב עליה ופינטז עליה וכל מיני בעיות שזה גרם לו עם אשתו או כל מיני דברים כאלה, היא צריכה לשלם על הכל. ממילא זה נקרא מחטיא הרבים, נורא והיום, לא רוצה אפילו להיכנס לזה. מי שמכם אמיצה, תשמע את ההרצאה שלי על צניעות, ואז תבינו באמת באיזה אש משחקים פה. לא כדאי, לא משתלם. בכל דרך שהיא לא משתלם, כדאי תמיד להיות צנועה 100%, כדאי, כדאי. זה משתלם גם בעולם הזה, ובוודאי בעולם הנצח. אז דבר שני, באישה צניעות. אבל צניעות זה לא כמו שהרבה חושבים. צניעות זה לא רק לבוש. לבוש זה חשוב מאוד, כמובן. לבוש, כיסוי ראש, כל הדברים, זה חשוב מאוד, אבל זה לא הכל בצניעות. יש למשל לפעמים אישה שמתלבשת כחרדית לכל דבר, כמו שצריך, אבל היא מאוד מאוד לא צנועה בהנהגות שלה. היא מדברת בצעקות, כל שיחה בסלון, היא דומיננטית, עושה פוזות, הצגות, זה, כולם מסתכלים עליה כל היום וכל הלילה, זה לא אישה צנועה. אישה צנועה, איך ראיתם שרה? שרה במטבח, היה שרה אשתך. היא לא באה לפני הגברים. באוהל. באוהל. לא, המלאכים אומרים לו, היה שרה אשתך, מה היה? עכשיו יש לה אורחים, איפה היא? במטבח. לא רצה, עכשיו רצה לעשות ככה את כל ההצגה שלה ליד כולם. כן? ממילא, הצניעות זה מתבטא לא רק בבגדים, זה מתבטא גם בצורת הדרך ארץ שלה. היא מדברת שקול, נמוך, לא בקול רם. גם שהיא כבר שמה איפור, זה קלאסי ומאוד סולידי. מותר להתאפר, אבל אסור להגזים. מה זה פה, פורים? 700 סוגי צבעים, ככה, זה, כל מיני דברים. דרך אגב, מי שמבין שפת גוף, רואה מהצורה שאישה מתלבשת ומתאפרת, מה רמת השכל שלה. מיד רואים. אם יש לה שכל או שיש לה ראש ריק. באיך שהיא לבושה ואיפור, מיד יודעים עליה הכל. גם אצל גבר יודעים. אבל אישה זה ממש צועק, יודעים אם האישה הזאת פיקחית, אינטליגנטית, חכמה וכולי, או השם ירחם, לא רוצה אפילו להגיד את הצד השני. טוב, נתקדם. מה הדבר השלישי שצריכים לבדוק באישה? מה? התורה אומרת לבדוק באחים שלה. לא, היום בדורנו זה לא נוגע יותר לבדוק באחים שלה. לא, למה? בגלל שפעם נשים לא היו הולכות לבית ספר. לא היה מושג שאישה תלך לבית ספר. זה רק בדור, שני דורות האחרונים התחילו לעשות ישיבות לבנות. בעבר אישה לא הייתה הולכת לבית ספר, רק הבנים היו הולכים לישיבה, ונשים היו גודלות בבית, מטפלות בתרנגולים, בכבשים, בפרות, באפייה, במים, בבאר, כל מה שהיה צריך לעזור במשק בית. אז ממילא אישה יהודיה לא היה לה שום השכלה מלבד האחים שלה. שהאחים באים מהישיבה ולומדים בבית, הגמרא, התורה, הלכה, אם יש לה אחים בני תורה, תבדוק באחים שלה. אם יש לה אחים צדיקים, חכמים, ממילא היא ספגה הרבה בבית. ואם לא, היא בור ועם הארץ כמו האחים שלה. כי אין לה מאיפה ללמוד. אבל היום בימינו אישה הולכת לבית ספר. זה שיש לה כמה אחים פלגמטיים, זה לא אומר שגם היא ככה. כן? אז ממילא אישה יכולה להיות צדיקה, בעלת ידע, אף על פי שהאחים שלה זה בושה,
בכל מקרה, היא יכולה בפני עצמה להיות צדיקה, לכן לא צריך לבדוק באחים. היום בדור שלנו, מספיק שיש אח אחד נורמלי, זה כבר בסדר. אפילו אם השאר לא, כן? אם יש 9 אחים וכולם סוחרי סמים, הייתי דואג. משהו כאן לא בסדר בגנים. אבל אצל החרדים זה לא ככה, הם בודקים. נכון, אצל החרדים. קודם כל, בוא נצא מתוך הנחה שכבר אני אומר לך, כדי להקדים תרופה למכה, החרדים רחוקים מלהיות מושלמים. אתה יודע מה פירוש המילה רחוקים? המילה רחוק זה עניין יחסי. זה יכול להיות מפה להרצליה, זה יכול להיות מפה לסין. אתה כבר תחליט כמה רחוקים. אבל אני כבר מראש, איך אומרים, להוריד את את ההתקפות שכבר עומדות להיות פה, אני כבר מראש אומר לך, חרדים רחוקים מלהיות מושלמים. לא כל דבר שהם עושים זה לפי הספר. יש דברים שהם עושים כמו שצריך, ויש דברים שהם עושים הפוך מרצון השם. לפי הספרייה. כן, לפי העיתון. כן, או לפי הרוח הנושבת ברחוב. מה עכשיו המודה החדשה? אז גם הם נופלים בצרה הזאת. תראה, אם החרדים היו מושלמים, אז לא היה חילוני אחד בארץ. זה אני אומר לך. אם החרדים היו מושלמים, החילונים לא היה להם חשק להיות חילונים. היום אומרים מה? איפה אנחנו חיים בעולם כזה שחור? תראה איזה מלאכים פה יש. בטח שאני רוצה להיות כמותם. לצערנו הרב, החרדים, חלק מהם ממסיעים את הדת על החילונים. החילונים גם ככה קשה להם לבצע. ושהם רואים אחד עם הזקן וכל התחפושת, והוא מתנהג יותר גרוע מהם, אז הם אומרים, אתה יודע מה? הכל בלוף, מה אני צריך את כל זה? אם הוא יותר גרוע מני, אני גנב, גם הוא גנב. אני נואף, גם הוא נואף. אני שקרן, גם הוא שקרן. אני אלים, גם הוא אלים. אז מה אני צריך להיות כמוהו? אני אשאר מה שאני. איך אומר? אני נבלה זה טרפה, או הפוך. תחליטו אתם. אז מה אני צריך להיות כמוהו? אז אחי, לא אני אומר, אתה יודע מה? אני עדיף עליו. לפחות אני לא שחקן. לפחות אני לא שחקן. אני לא בא וטוען שאני צדיק. אני תמיד אומר, אני שואל באמריקה, פה אין את זה כל כך, כי אין פה הרבה רפורמים בארץ. באמריקה זה מאוד נפוץ, הרפורמים. זאת אומרת, יהודים שימציאו לעצמם דת חדשה, הכל מותר. איציק ואבי, מזל טוב, מותר, מחתנים אותם הלילה. כן? והרב בא ושם, איציק שם לאבי טבעת על היד, ומוחאים כפיים, וגם שובר את הכוס, אבי. אחרי זה הם מתחלפים. פעם אבי זה האישה, פעם איציק זה על תקן האישה. תלוי במצב רוח. וגם הקומר מצטרף לחגיגה, כן? אז ממילא, אני שואל, מה יותר גרוע היום להיות? מבחינת השם. חילוני לא שומר כלום, או רפורמי שטוען שהוא דתי? חילוני הרבה יותר, חילוני עדיף. חילוני פי אלף יותר עדיף, למה? חילוני לא בא אומר, אני צדיק. אני לא טוען שאני דתי. מה, אני טענתי שאני שומר שבת? מה, אני טענתי שאני אוכל כשר? מה, אני טענתי שאני ישר בביזנס? לא טענתי. אני מכיר מי אני. לא עושה הצגות. אתה רוצה להיות חרדי, בבקשה. אני לא רוצה. אני יודע מי אני, ואני לא מכחיש. הוא בעצמו צועק. אני חילוני, אני לא דתי. אני חילוני. זאת אומרת, הוא מתגאה בזה. אבל הרפורמי, אין מנובל יותר גדול ממנו. לוקח את התורה של השם והופך אותה לנייר טואלט. הכל מותר. שבת, מצווה לעשן. פסח, מצווה לאכול חמץ. זכר עם זכר, מצווה. יהודי עם גויה, מצווה. הכל מצווה. אצלם הכל מצווה. יש רק מצווה אחת שהם שומרים. מי יודע מה היא? שזה ממש לא הגיוני. שום כשרות, הם אוכלים חזיר ביום כיפור, איזה כשרות? לא, ברית מילה הם עושים בבית חולים, שעתיים אחרי שנולד. בר מצווה הם עושים לכלבים. תפילין הם שמים לכלבים. ראית? ראית את הכלב שעשו לו בר מצווה? ראית או לא? תסתכל ביוטיוב, תראה מה רפורמי מניו יורק עשה. $20,000 מסיבה, שם תפילין לכלב שלו. עשה לו בר מצווה. לא סתם כתוב פני הדור כפני הכלב. שומעים? אתה מכיר חילוני שישים תפילין על כלב? בחיים לא. לא מאמין שיש כזה דבר. בקיצור, תשמעו טוב, דבר אחד הם עושים שאני לא מבין איך זה ייתכן. הם קונים ספר תורה,
אורתודוקסי כשר, משלמים 40 אלף דולר. מה הם צריכים? הם יכולים לקחת חומש ב-10 דולר. מה אתה קונה? ספר תורה שכתבו אותו עם נוצה, סתם שלם 40 אלף דולר. זה נקודה, אתה צודק. אבל הם קונים ספר תורה, ספר תורה אמיתי הם קונים. היית חושב שהם יקנו את זה של הילדים, של פורים, של פורים, הניירות האלה, כמה עולה? 10 דולר, גליל, מנייר, נגמר. משקיעים 40 אלף דולר. טוב, יש להם מיליארדים, זה לא מזיז להם. בעולם הזה תלמדו יסוד. בכל מוסדות הדת בעולם, יהודים, נוצרים, ערבים, מוסלמים, בודהיסטים, הינדואיסטים, תסתכלו דבר מדהים. ככל שהמקום יותר תמה, ככה יש לו יותר כסף. תזכרו את היסוד הזה שאמרתי לכם. המוסד הכי עשיר בעולם, הכנסייה הנוצרית. עובדי עבודה זרה, משתפים את הקדוש ברוך הוא, עשו לו בן, מסלפים את כל התורה, אנטישמים רוצחים, בועלי ילדים וילדות קטנים, אונסים ילדים וילדות יום ולילה שם, כל הכמרים האלה, שם כל הכסף, מאות מיליארדי דולרים יש בבעלותם, חצי אמריקה האדמות שלהם, הם לא יודעים מה לעשות בכסף. אחרי זה מי? המוסלמים. רצח, רציחות, מטרטרים את כל העולם, מאמללים את כל העולם, מסלפים את התורה, משקרים בלי הפסקה, מיליארדים, מאות מיליארדי דולרים. הבודהיסטים, עובדי עבודה זרה, כולם עובדי אלילים שם, ההינדואיסטים, כל אלה בהודו, כל המקדשים שלהם, פסלים של זהב טהור, משקל של מאות קילוגרמים, בלי סוף כסף יש להם. מגיע כבר ליהודים, הכי עשירים, הרפורמים. אחרי זה הקונסרבטיבים. אחרי זה, גם כשכבר נכנסים לתוך העולם האורתודוקסי, מקום שהכי הרבה מדברים ומבזים את התפילה וכל זה, בתי כנסת של 30 מיליון, 40 מיליון, מפוארים, תבואו באמריקה, תראו מה הולך שם. חוסר צניות, כל הדברים האלה, מיליארדים זורמים שם. שמגיע לישיבות הקדושות, אין כסף לקפה. רוצים להדליק את המסגן, אין כסף. לפעמים עובד, שלושה ימים לא עובד. הכל דחוק, אברכים לא מקבלים משכורות שישה חודשים, רבנים מלמדים שמונה חודשים בלי לקבל משכורת. ככה זה. מקום של קדושה, השטן נלחם. ראיתם? פתחתם בכנסת, קדושה, השטן סיתר דיסקוטק פה, להפריע. אם במילא בבית הכנסת פה לא הייתה קדושה, והיו מדברים וליצנים פה ולא רציני ואין שיעורי תורה, מה השטן צריך אותם? אתם כבר ממילא מבזים את בית הכנסת. אבל כיוון שלא מבזים פה, השטן סיתר לך מישהו שכן יבזה. ככה זה תמיד. מקום של קדושה, השטן נלחם. מקום שממילא אין קדושה, לא רק שהשטן לא נלחם, הוא מסייע. מסייע לאותו מקום. בעזרת השם. אנחנו נקווה בעזרת השם ש... איך אומרים? שהמרצה הבא יבוא, לא יהיה לו הפרעות. שהכל ילך על מנחה. טוב, נתקדם. מה עוד צריכים לבדוק באישה? חסד. מידת החסד. חרוצה. היא תהיה אימא טובה. היא תקום בבוקר בזמן. היא לא חומרנית. כל היום רוצה להסתובב בין קניון לקניון. היא תהיה אישה נאמנה. תזכה למצוות. אישה נאמנה. היא תתמוך בבעל. בישולים בזמן. הכנה לשבת כמו שצריך. כל מה שצריך, היא הבסיס של הבית. ברגע שיש לך יראת שמיים, צניעות, חסד וחריצות, עוד דבר אחד צריך לבדוק, מידות. לא גאפתנית, לא כעסנית, לא עצלנית, כל המידות האלה. מידות כאלה, אם אישה יש לה מידות רעות, כל היום וכל הלילה מריבות. כל היום, כל דבר קטן מריבה. למה אמא שלך אמרה לי ככה? מה אתה אומר לי ללמוד מאמא שלך איך להכין חמין, חצוף? אל תבוא הביתה. לך תשען אצל אמא שלך. מה אמרתי לך? תשאלי אותך איך יוצא החמין. מה, גמרת, 20 שנה היא שונאת אותו. למה? תלמדי מאמא שלי איך להכין חמין. 20 שנה הוא ברשימה השחורה. למה? אגו. אגו, קינה. אדרבה, אישה צנועה, ענבה.
עם ענווה, מה היא אומרת? אין שום בעיה, אני מיד מטלפנת לאמא שלך, שתגיד לי איך לעשות תחמין כמו שאתה אוהב. מה הבעיה? אדרבה, היא צריכה להיות שמחה. אם זה מה שבעלה אוהב, טעם וריח, אין מה להתווכח. את עשית משהו, ואמא שלא עושה משהו יותר טעים בעיניו. אולי יבוא ריח, יגיד ששלח יותר טוב. מה יש פה להתווכח בכלל? אלא הכל מידות רעות. קנאה, והתאווה, והכבוד, מוציאים את האדם מן העולם. וקנאה זה דבר שהוא אצל כל בני האדם, ואם זה אצל אשתך, אוי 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 אוי, איזה צרה זאתי, אם גיסתך קיבלה מכונית מאחיך, אווה, אתה מיד צריך לקחת הלוואות דחוף, אשתך לא יושנת כבר 3 שבועות בלילה. למה? למה לה כן ולי לא? כל קנאה. וממילא אתה צריך לבדוק את הדברים האלה באישה. כמובן צריך לבדוק שאתה אוהב אותה, שהיא מוצאת חן בעיניך, שהיא לא יותר מדי רזה, לא יותר מדי שמנה, לא יותר מדי גבוהה, לא יותר מדי נמוכה, שהיא הטעם שלך. מה שאתה אוהב, החבר שלך לא אוהב, מה שהוא אוהב אתה לא אוהב. כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונים. לא כולם אוהבים את אותו יופי. זה אחד רוצה שחרחורת, זה רוצה בלונדינית, זה רוצה מלאה, זה רוצה מקל. כל אחד והטעם שלו. בדור הזה לא שייך לשמוע לשטחנים שאומרים, האהבה תבוא אחר כך, אל תדאג. לא שייך. זה היה בזמנם שהיו אנשים צנועים וקדושים ולא ידעו הרבה על העולם. ממילא... שקר דובר, יפה. אז עכשיו תשמעו טוב, אצל החסידים למשל, שהם חיים בחממה, אין להם לא טלוויזיה, לא אינטרנט, כל הדברים האלה, ממילא ילד חסידי, הוא עכשיו הגיע לגיל 18-19, רוב הסיכויים, אם הוא כשר, שהוא לא ראה ולא דיבר עם אישה מימיו, שום מילה, משפט אחד הוא לא דיבר עם אישה, והוא גם לא מסתכל על האישה. עכשיו יש חסידית, נערה, בת 18, גם כן לא דיברה בחיים עם גבר. מוציאים אותם לשידוך. זה גיל שההורמונים מתפתחים, והבן אדם מתחיל להיות בן אדם, גבר הכוונה ואישה, כבר לא ילדים. מה אתם חושבים יקרה שהם ישבו שעה בחדר? הוא לא יודע ממה להשוות אותה, הוא לא איזה בעל תשובה שהיה לו חברה פה וחברה שם והיא ככה. הוא לא יודע ממה להשוות. מספיק שהיא לא דוחה אותו. מבחינת צורה, אפילו בינונית, אבל לא דוחה אותו, מיד הוא התאהב בה. ממילא הם מבררים קודם כל אם היא טובה, משפחה טובה, מידות, דרך ארץ, כל מה שצריך, בודקים גם עליו, ואז אם יש ביניהם כביכול התאמה פיזית, 2-3 פגישות, הם משתתחים, ואחוז הגירושים שלהם הכי קטן בכדור הארץ. אין באף מקום בעולם אחוז גירושים יותר קטן מאצלם. לכאורה היה צריך להיות הפוך. היה צריך להיות אצלם אחוז הגירושין הכי גבוה. למה? הם בקושי הכירו אחד את השני 3 שעות נטו. שעה, שעתיים, 3, התחתנו. אז אלה לכאורה היה צריך להיות להם הרבה הפתעות. מה אתה רואה מפה? שעושים כמו שהשם אוהב בקדושה ובצניעות, יש סייעתא דשמיא. שעושים בדרך שלי, איך אומרים באנגלית? My way or the highway. אם זה לא בדרך שלי... שום דבר לא עובד. זה מה שבודקים באישה. עכשיו בוא נראה מה בודקים בגבר. דבר ראשון שבודקים אצל גבר, גם כן, יראת שמיים. יש לו פחד מהשם או לא? או שאין לו לא דין ולא דיין, פורק עול, כל דבר מה שבא לא עושה. זה דבר ראשון. דבר שני, מה בודקים אצל גבר? מה אתם אומרים? אני נראה לי בסוף השיעור אני כבר ישמין 2 קילו פה. שים פה, אני אחרי השיעור יאכל בלי נדר. תודה רבה. רבותיי, מה בודקים אצל גבר דבר שני? אמרו כאן אם הוא לומד תורה או לא. מה אתם אומרים? זה השלישי. מה השני? מידות. אצל גבר המידות זה דבר קריטי ביותר. דבר ראשון, לא כעסן. אם הוא חיה טרף, החיים שלך הולכים להתהפך לגיהנום עלי אדמות. בשום פנים ואופן לא להסכים להתחתן עם בן אדם קריזיונר, עצבני, שכל דבר קטן עושה סצנות. דופק, זורק, מקלל, מתעצבן, להתרחק מהאנשים האלה.
האנשים האלה הם האויב של עצמם. אתה לא צריך שהם גם יהפכו לאויב שלך. הם הורגים את עצמם. שלמה המלך כתב שהכעס הורג את הבן אדם, אוכל לו את הלב. אתה לא יכול לחיות עם אחד כזה עד שהוא לא יתמודד עם הכעסים שלו. דבר שני, מה צריך לבדוק? שהוא לא גאפתן. כל דבר אני ואני ואני ובזכותי ומה ותכבדי אותי וההורים שלך לא מכבדים אותי והוא לא כיבד אותי והושיב אותי עם הגב עם התזמורת, אני אראה להם. כל דבר אצלו זה גאווה. הוא חייב גם תמיד להגיד את המילה האחרונה. כל מקום שהוא הולך הוא משתלט על השיחה. כל מקום הוא עושה לחבושות. ואם נכנס קצת אלכוהול, השם ירחם על הבושות שהוא הולך להיות לך. כן, אז את צריכה להיזהר מאדם, כעסן, גאפתן. מה עוד? יפה. אני מקווה שאת לא מדברת מניסיון. דבר שלישי, קמצן. קמצן. אני לא מדבר על חסכן. חסכן זה בעיה באמונה. אני מדבר עכשיו על קמצן. זה קמצנות, זה מחלת נפש. נכון, נולדים עם הרבה מחלות נפש. צודק. נולדים עם הרבה מחלות נפש. נחלות. כן, אז עכשיו תשמעו טוב. אז קמצנות. קמצנות זה בעיה. למה? יש אנשים, הם לא קמצנים. קהילת עמוד האש? בעמוד ענן ידבר עליכם. קהילת עמוד האש. יהיה אש של תורה במקום הזה יום ולילה. תתרחבו קדימה ואחורה ולצדדים. יהיה כאן מלא תורה ותפילות וקדושה וכל מה שצריך בעזרת השם. השיר הזה ייפול בעזרת השם. במהרה, עוד לפני שאני אגמור את הקפה. אם הוא לא ייפול, אנחנו נפיל אותו, אל תדאג. טוב, בקיצור, איזה מקום באים כל כך הרבה אנשים בשעה 6:30 בערב? עוד לא חזרו, תראה כמה אנשים, תראה כמה גברים. לא האמנתי לראות כל כך הרבה אנשים פה בשעה כזאת. טוב, בקיצור, דבר, אז הקמצנות זה בעיה נוראית. כל דבר שהיא קונה מריבות. למה לא חיכית, שבוע הבא זה חצי מחיר, למה את לא משווה מחירים, כמה כאלה צריכים, כמה נעליים האלה צריך, כל דבר ויכוחים ומריבות, חיי גיהנום. אז אמרנו, כעסן, גאפתן וקמצן, אלה שלושת הבעיות העיקריות. עכשיו, דבר שלישי, תורה. מחובר לתורה יום-יום או לא? למה זה כל כך חשוב שילמד תורה כל יום? ואם הוא לומד נגיד שבוע כל השבוע, וחודש לוקח הפסקה, ושבוע כל השבוע, וחודש הפסקה, זה לא רע? זה לא טוב? מה רע בזה? התשובה היא, חייבים יום-יום להיות מקושרים לתורה. יום-יומיים אתה לא לומד תורה, אתה מדרדר מבחינה רוחנית נפילה אדירה. אם תעזבני יום, יומיים אעזבקה. כי הקדוש ברוך הוא ברא יצר הרע באדם. והיצר הרע אוכל את האדם מבפנים, כל הזמן מחרחר לו, כל הזמן מכניס לו בראש ספקות, כל הזמן מחליש אותו, כל הזמן מעייף אותו, כל הזמן מכניס לו עניינים, מה אתה צריך את זה, מה יצא לך מזה? ממילא הבן אדם נכנע ליצר הרע, אבל כשהוא לומד תורה, התורה מכניעה את היצר הרע, בראת יצר הרע, בראתי תורה תבלין, התורה זה כמו תבלין, אתם יודעים, אתה עכשיו יש לך סיר חמין ענק לכל החיילים בבסיס, שמת שם בשר $1,000. סיר ענק. אפשר לבשל בן אדם בפנים. יש איזה אחד קניבל, הקניבלים תפסו איזה אחד, הכניסו אותו בתוך המרק. אז עכשיו הוא צורח, הוא נשרף. אז בא איזה קניבל, לקח מקל, התחיל לתת לו מכות על הראש. אז השני אומר לו, עזוב אותו, מה אתה מרביץ לו? אומר לו, אתה לא רואה שהוא אוכל לנו את האורז? יש אורז בתוך הזה. אז פתאום השני אומר לו, תגיד, איך קוראים לך? אז הוא אומר לו, מה אכפת לך, איך קוראים לי? אתם במה לא הולכים לאכול אותי תכף. הוא אומר לו, שאני יודע מה לכתוב בתפריט, איציק, אבי, משה, תומר, נדע, כן? וקיצור, אז עכשיו, צריכים לבדוק שהבן אדם מקושר לתורה, בגלל שהתורה זה כמו תבלין. ברגע שיש חסיר של $1,000 אוכל, תבלין של דולר, יכריע אם האוכל יהיה טעים ויוכלו אותו, או שכולם יקיעו.
תשים בחמין קינמון, מה יקרה? אולי שניים, שלושה אשכנזים יגידו, איזה יופי. והספרדים יברחו, מה קינמון שייך בחמין? שים חריף, שים משהו אדום, מה זה זה? אז מיד יברחו כולם, כן? אז ממילא, ה-20 אגורות שעלה לך הקינמון, הרס לך $1,000 אוכל. לעומת זאת, שמת איזה תבלין, גריל, ככה טעים, משהו טוב, מלקקים את האצבעות. מה רואים מכאן? שהתבלין יותר חשוב מהאוכל עצמו. כל הטעם בעצם זה התבלין. זאת אומרת, הוא אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אני בראתי יצר הרע, אפשר לנווט אותו, אפשר להתגבר עליו על ידי התורה. התורה מחלישה את היצרים. ממילא, אם בעלך לעתיד, הוא קשור לתורה, הוא מתפלל בבית הכנסת, הוא יושב לומד עם הרב, הוא בוגר ישיבה למשל, הוא ממשיך ללכת לישיבה ללמוד. איזה חיים נפלאים יהיו לך. בן תורה זה לא אותו דבר כמו בעל מהרחוב, אפילו דתי. אין מה להשוות, אין מה להשוות. אין פשוט מה להשוות. יש נשים שהן הגיעו לרמה גבוהה מאוד, הן יוצרות עם עשרות שידוכים. ואני מקבל מהם אימיילים. היא אומרת, אני כבר מתחילה להבין שאני לא אתחתן. מחורה נאה, צעירה, 25, 27, מה? זה עוד גיל טוב מאוד לחתונה, מה קרה? אני כבר ויתרתי, אני מוותרת, מה קרה? כל גבר שאני יוצאת איתו הוא יותר אפס מהקודם. לא יראת שמיים, לא יושר, לא צניעות, לא לבוש, לא דרך ארץ, לא יראת שמיים, לא כלום. העיקר יש לו כיפה על הראש. אני רוצה בן תורה... אני רוצה אחד שמעריך תהילים, קורא תהילים, קם בבוקר בזמן, יש לו דרך ארץ, אוהב את השם, ישלח ילדים לתלמוד תורה, ילמד איתם קצת בשבת. מה אני עונה להם? זה אין באף מקום חוץ מבישיבות. אין. אם את רוצה דתי, דתי זה מה שנקרא בלשוננו היום, זה בעצם דתילוני. את רוצה דתי אמיתי? את חייבת למצוא אחד שהוא בישיבה, בוגר ישיבה. כיפות סרוגות יש ביניהם הרבה בישיבות ומקושרים לתורה. אני לא מעניין אותי סרוגה שחורה, מרור או כיפה של האפיפיור. אם הוא לא בישיבה זה גרוע מאוד. מי שלא מקושר לתורה, לאו דווקא ישיבה. אז מצוין, אז תקחי אחד שמקושר לתורה, מה אכפת לי איזה צבע הכיפה שלו. העיקר מקושר לתורה. שומעים? שמעתם מה אמרתי או לא? מקושר לתורה. לא אכפת לי, אמרתי לכם, כיפה כזאת, כיפה כזאת, זה לא מעניין, התורה היא אותה תורה. הכיפה סרוגה והשחורה והאדומה, הם לומדים בסוף אותו שולחן ערוך, ואותו שספר מוסר. העיקר הם מקושרים להשם ולתורה, יש להם דרך ארץ, יש להם מידות טובות, מצוין. מה יעזור לך זקן, כיפה, כובה, אני יודע מה כל הזה, והוא מתנהג כמו בהמה. בטח שעדיף אחד אחר שלבוש קצת יותר מודרני, אבל יש לו מידות טובות ולומד תורה ואוהב את השם, ויהיה בעל טוב, מאשר אחד רק שנראה צדיק. המראה הוא מרשים לשבוע, זהו. אחרי שבוע, את מקיאה ממנו. יום. מה יעזור לך עכשיו כל הזה? יום, אחרי יום. אמרתי, מקסימום שבוע. יש אחד, ביום שהוא התחתן, אמר לאשתו, חייבים לנסוע לכותל. אומרים לו, מה עכשיו 12 בלילה היא עייפה מכל הריקודים של החתונה, מה שייך כותל? אמר, חייבים, חייבים ללכת לכותל. אמרו לו, מה? תוותר. הוא אומר, אין כזה דבר. אנחנו הולכים לכותל. אז אמר לו, אח שלו, תגיד, מה באמת עכשיו השטות הזאת, עכשיו באמצע הלילה לנסוע לכותל? אתה לא יכול לנסוע עוד יומיים לכותל? אומר לו, אני רוצה מהלילה הראשון שהיא כבר תתרגל לדבר לקיר. העיקר לבש זקן, ככה, זקן זה בחינם וכיפה זה בשני שקלים. בני ברק 5 שקלים. הבנתם? אז עוד פעם, סיכמנו פחות או יותר את הכל. אצל אישה, יראת שמיים, צניעות, מידות, זה 3 הדברים הכי חשובים. אצל גבר, יראת שמיים, מידות, קשר יומיומי לתורה. יראת שמיים, מידות, קשר יומיומי לתורה. מה עם כסף? חשוב, גם כסף חשוב. אל תהיה צבוע, תעשה את עצמך רחל, ביתו של קל בסבוע. אין לנו רחלות, רחלים בדור הזה.
אין נסיכות שעוזבות את הכל וחיות באוהל מקש. צריך תנאים מינימליים. יש בחורות צנועות, אין להם עיניים גדולות. קודם כל, העיקר שתהיה בן תורה, שתהיה צדיק, איפה שנגור, נגור. נגור בדירה מצ'וקמקה, נגור, נתחיל ככה. גם אבותינו התחילו ככה בקום המדינה. והיום, ברוך השם, הגיעו להישגים לא רעים. זה צריך אמונה, צריך אמונה בהשם. בואו רק נוסיף עוד כמה דברים שלא אמרתי. אמרתי, צורה, גבר צריך למצוא חן בעינייך. אם יש לו את כל המעלות והוא צדיק גדול והוא דוחה אותך בתור גבר, אסור להתחתן איתו. זה חיי גיהנום. אישה צעירה, היא רוצה חיי אישות עם בעלה והיא ניגלת ממנו. מי הוא זה ואיזה הוא שידחוף אישה כזאת להתחתן עם גבר שהוא לא הטעם שלה. העיקר שהוא צדיק. צדיק, ברוך השם, צדיק שיכתוב ספר, נשים אותו על המדף. מה זה עכשיו מועיל שיש לה צדיק בבית, והיא לא יכולה להסתכל עליו בתור גבר. מה זה אומר? ניסויים, מלבד המידות, מלבד התורה, מלבד הצניעות, מלבד עירת שמיים, מלבד הגידול ילדים, החלק העיקרי בניסויים, אוהב אותה, אוהבת אותו, מתגעגעים אחד לשני, חושקים אחד בשני, רוצים להיות ביחד, עד שכבר יש דבר אחד מותר גם, זה לא יהיה לך? יש מספיק איסורים בתורה. מה עשית עכשיו? יש הרבה נופלים במלכודת הזאת, ומי שאשם בזה, זה השטחנים ולפעמים הרבנים גם. שהרבנים אומרים, אל תדאגו, אחרי השלושה, ארבעה חודשים אחרי החתונה, האהבה תתפתח. על כל 100 מקרים, בחמישה מהם אולי האהבה תתפתח אחרי החתונה, נכון? רוב המקרים היא לא תתפתח, אלא להפך, הקצת שהיה גם זה ילך. ואז אתה נשאר ל-20-30 שנה של חיים שחורים ואפלים, גם אם בעלך הוא מאוד צדיק, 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 אבל זה כמו רומד, כמו שותף לדירה, שום קשר אין ביניהם. אני פעם מתקשר אל האחד מלוס אנג'לס, אני גר בניו יורק, והוא מתקשר אליי מלוס אנג'לס, אני מזהה באזור חיוג. בחור אחד פרסי, אני מעריך שהוא היה אז בסביבות ה-40, אולי קצת יותר, אומר לי, אני ראיתי עכשיו הרצאה שלך על שלום בית, באנגלית השיחה. גר בלוס אנג'לס. אני ראיתי עכשיו שיחה שלך על שלום בית, איך צריכים להתנהג לאישה, ואני עמום. עכשיו אני חושב לעצמי, אולי באמת עשיתי הרבה טעויות? אז אני אומר לו, מה בדיוק? מה אתה עושה לא בסדר? אומר, אולי אני לא מספיק מכבד את אשתי, מתחילים לדבר, ואז הוא מספר לי דבר מזעזע. הוא אומר לי, אני אגיד לך מה הבעיה אצלי. אני ביום שהתחתנתי, הייתי עם אשתי רק פעם אחת בחיים. פעם אחת היינו ביחד, ומאז עד עכשיו, מעל 20 שנה, היא לא נותנת לי לגעת בה. אמרתי לו, מה? והוא אומר, ממשיך את השיחה. אומר, ויש לנו 3 ילדים. אז אני מיד אומר לעצמי, איך זה יתכן? מה, פעם אחת מה? שלישייה על המכה הראשונה? זה, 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 צריך להכניס אותו לספר השיאים של גינס. המכה ראשונה, שלישייה? אמרתי, זה נשמע too good to be true. אז אני אמרתי לו, רגע, רגע, אני לא מבין, איך יש לך שלישייה? מה הוא אומר לי? הכל מהפריית מבחנה. אמרתי לו, מה, עד כדי כך היא ניגלת ממך? אומר, אני לא יכול להסביר למה. זה המצב שלי בניסויים. אמרתי לו, תשמעו טוב, אמרתי לו, אז מה, איזה כבוד מגיע לה ממך? היא מאמללת אותך 20 שנה ואתה שואל אותי אם אתה צריך לתת לה כבוד או לא? זה נגד ההלכה, מה? היא לא עומדת במחויבות שלה. והוא עוד חושב שאולי הוא לא מספיק נחמד אליה. אני אמרתי לו, מי יודע כמה עבירות עשית בגללה? הוא אומר לי, לא, חס וחלילה. זה אני לא אסכים לעשות בשום פנים ואופן. אז אני אמרתי לו, אני לא התכוונתי שהלכת לנשים אחרות. התכוונתי, אתה יודע, זרע לבטלה. מה הוא עונה לי? הוא אומר לי, כן, אני הבנתי. ברוך השם, אני מאוד מאוד פוחד מזה, שמרתי על עצמי ואף פעם לא נכשלתי. אמרתי לו, אתה חי עם אישה בבית מעל 20 שנה, היא לא נותנת לך לגעת בה ולא נכשלת אפילו פעם אחת? אומר לי, ברוך השם, זה לא. אמרתי לו, אתה מתקשר אליי לברכה ולייעוץ, אני צריך לרוץ ונשק לך את הרגליים. אתה יעקב אבינו של הדור.
ככה אמרתי לו, כתוב על יעקב אבינו בגיל 86, ראובן הבן הבכור שלו, ראשית עוני. עון זה הכוח של הגבר, כוח גברה. הזרע הראשון שיצא מיעקב גיל 86. לא יצא לו טיפת זרע קודם. אמרתי לו, אין בעולם אנשים כמוך בכלל. הייתי עמום, לא יכולתי לחזור לסדר היום אחרי השיחה עם הבן אדם הזה. שומעים מה זה אנשים? איך אפשר להחזיק מעמד ככה? מה יצת לו, רב? טוב, זה לא משנה כבר מה יצתי לו. מציאות הייתה שבן אדם צריך שיהיה, כנראה אשתו עשתה טעות, התחתנה איתו, אולי לא חושקת בו, לא יודע מה, אולי יש לה בעיות נפשיות, לא יודע מה. או דרך אגב, כמעט ושכחתי, היום בדור הזה יש המון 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 אנשים חולי נפש, המון, שלוקחים תרופות נגד מחלות נפש, חייבים לברר את זה ביסודיות לפני שמתחתנים. תזכרו מה אמרתי לכם, אני נתקל בזה כל יום באמריקה, כל יום. התחתנתי ועכשיו מתברר לי שבעלי לוקח תרופות. התחתנתי ועכשיו אני מבין שהאישה משהו לא בסדר אצלה, והתחלתי לחקור ומתברר שהיא הייתה מאושפזת במוסד פסיכיאטרי, והיא יצאה ואושפזה ויצאה, והיא תחת תרופות. מה עכשיו תעשה? להתגרש. זה לא כל כך פשוט להתגרש. לפעמים זה כבר יש ילדים והילדים נהיים מומללים. להתגרש זה לא, גם לא תמיד הפתרון. הרבה פעמים מתגרשים ואחר כך סובלים הרבה יותר. רוב אלה שמתגרשים חושבים, הגירושים יגאלו אותי מייסוריי. אבל חודש אחרי שהם מתגרשים, האיסורים גברו שבעתיים. חוזר בארבע קירות, הוא לבד, הוא מלל, כל החברים שלו והאחים שלו יש להם משפחות, בתים וכו'. והוא עכשיו לבד בעולמו, כל מה שהוא התרגל, אישה, ילדים, חברים, יושבים בסלון, הכל הלך. הוא לבד, והיא מסכנה עם הילדים ונאבקת עם החיים. אני עכשיו באתי לכאן בארץ, קיבלתי שוק חיי, אני אומר לכם את האמת. ראיתי את המצב הזוגי של כל כך הרבה זוגות שאני מכיר אותם כבר שנים, איך כמעט כולם ידרדר המצב שלהם לשיא השפל. כמעט כולם גרושים, וגם אלה שלא גרושים, החיי נישואים שלהם הם נוראים. ואני אומר לכם, אחד הסיבות העיקריות לזה זה האינטרנט והפייסבוק. זה תאוות שמכניסים אותם לתוך הבית. גם אצל האנשים הטובים זה הורס את החיים. גם מי שמטיבו הוא טוב, הגון, נחמד, בעל מידות, ברגע שהוא מקושר לדבר התמה הזה, זה הורס כל חלקה טובה. אני הייתי באמריקה, יש איזה ישראלי אחד, בן אדם זהב, צדיק, מה זה בן אדם טוב? אישה וארבעה ילדים יש לו. הוא ראה איזה אחד שאין לו איפה לישון, הביא אותו אליו הביתה שישן בספה. מה היה הסוף שלו? אשתו זנתה עם האורח, ואם הייתם רואים איך הבעל הזה בכה, אם הייתם רואים איך הוא היה בוכה ונחנק מהבכי, הייתם מתעלפים משברון לב. אני החזקתי את עצמי, אני בעצמי לא לפקוט ליד האנשים, בזמן שהוא דיבר איתי. אנשים היו שם מחכים בתור, והוא מדבר איתי פה ומספר לי את הסיפור, ונורא והיום דברים שקורים היום. גם יש גברים, הם חושבים, גבר זה לא כל כך חמור, יכול שתהיה לו איזה מישהי מהצד, זה לא נורא. אבל הוא לא מבין שזה הורס את כל הברכה בחיים, משמיים מקללים אותו. בסוף הקדוש ברוך הוא מנחית לו מכה שהוא לא יכול להתאושש ממנה עד יום מותו. זה המציאות היום, אנשים לא מבינים, מה אתה חושב, זה צחוק? נתתי לך אישה טובה, אישה שמכבדת אותך, אישה שמבשלת לך, אישה שעוזרת לך בביזנס, גדלת את הילדים שלך, נותנת לך את כל מה שאתה צריך. אין מושלם, אין סופר וומן. יש פה עליות וירידות, זה החיים. גם אסור לצפות לי יותר מדי, כי גודל הציפיות כך גודל האכזבות. אדם שבונה מגדלים חושב שיהיה לו רחל אימנו או שרה אימנו, אז הוא מתאכזב. עזוב, רד, צא מהדמיונות שלך. תסתכל מה המצב בדור, ואתה רואה שאשתך יותר טובה מ-90% מהאנשים. אז למה אתה לא מעריך? למה אתה כפוי טובה? בגלל תאוות מטופשות פה ושם, אתה משלם את המחיר בסוף? ומה אתה חושב, הקדוש ברוך הוא חושב עליך? אין כפוי טובה יותר גדול ממך בעולם. נתנו לך, עשינו בשבילך, סידרנו לך. קשה זיווגו של האדם כקריאת ים סוף. הקדוש ברוך הוא מזיז עולמות
כדי לקשר בין הנשמות. יש כל כך הרבה מכשולים בדרך, במיוחד בעולם כזה מתונף שאנחנו חיים בו, ובסוף בן אדם בשביל כמה תאוות פה ושם בועט והכל והורס את הכל, ומאמלל את הבית, ואחר כך הילדים שלו גם כן יוצאים מסטאפ בראש, גם כן נדפק להם החיים, כי זה לא אותו דבר שילד בא מבית בריא ומבית שיש שם בגידות ובעיות, זה לא אותו דבר. והברכה של כולם נהרסת. לא רק היא, גם שלא. מה כתוב בגמרא? אישה שזנתה ובעלה אסורה על בעלה ואסורה על בועלה. אסור לה יותר להיות עם בעלה, ואסור לה גם להיות עם זה שהיא זנתה איתו. בעצם, תראו מה קרה פה עכשיו. מעשה אחד של בגידה, היא איבדה את בעלה ואת הבית, וגם היא לא יכולה ללכת עם ההוא. אז מכל הכיוונים היא נהרס לה החיים. זה הדין, זה ההלכה. אני אומר לכם, הדברים האלה היום זה הרבה בגלל הפייסבוק, בגלל הטלוויזיה, בגלל החיי הוללות. יש אנשים מתחתנים, הם בראש שלהם עדיין רווקים. הולך עם החברים לכדורגל, הולך איתם לשתות בירה, מה זה השטויות האלה? כתוב ועזב את אביו ואימו ודבק באשתו. אפילו אבא שלך ואימא שלך נתנו לך מיליונים, בנו לך בית, בנו לך ביזנס, מסרו נפש בשבילך, לא יודע מה, תרמו לך כליה. מה אתה אומר להם, אבא, אימא, שבו בשקט פה, יש לי עכשיו אישה, היא קודמת אליכם. ככה השם אמר. ועזב את אביו ואימו ודבק באשתו. לא כתוב, עזב את אביו ואימו ודבק באשתו ובחברה שלו. זה לא כתוב בתורה, לא ראיתי שזה כתוב. כל תאוות מטופשות. אם בן אדם יחשוב באמת מה יוצא לו מזה. שעה ענה פה, חצי שעה שם, בכל החודש. 4-5 שעות, ועל זה ישלם מחיר. שלא לדבר על הזרע לבטלה ועל הנידה ועל כל שאר הדברים שמסביב, שזה... זה בכלל אין על מה לדבר. פה עכשיו מדובר, נותנים לך משהו, אתה צריך לדעת להעריך. איך, אני עכשיו הייתי בערים בלוס אנג'לס לפני שבועיים. לוס אנג'לס קיץ, נחמד. אבל לקחו אותי לזה הר, זה נקרא ביג בר. שלג, קור כלבים, בהר גבוה מאוד. ושם היה שבתון של בית ספר. ובא לי ילד בן 16, שמנמן כזה חמוד, אשכנזי. והוא בא אליי, אומר לי, כבוד הרב, למה בן אדם בחיים לא מעריך מה שיש לו עד שהוא לא מאבד את זה? הסתכלתי, ילד בן 16, ילדון. אמרתי לו, מה אתה מתכוון? הוא אומר, אבא שלי נפטר. ושאבא שלי היה חי, לא הערכתי אותו מספיק. ואיך שהוא נפטר, הוא כל כך חסר לי, עכשיו אני כל כך מעריך אותו. ואני כל הזמן אוכל את הלב שלי, למה לא הערכתי אותו שהוא היה חי? כמו שאני עכשיו מעריך אותו שאין לי אותו. אותו דבר עם אנשים. כמה אנשים דפקו לעצמם את החיים, ואז יום אחד האישה כבר לא יכלה לסבול יותר. נהרס לה כל המצב רוח והחיים והשמחת חיים. לקחה, ברחה, בסוף גם התאבדה גם. ועכשיו המסכן הזה אומר, מה עשיתי? מה הרווחתי עכשיו? מכל הכיוונים, יש איזה אחד, גם כן, הכיר איזה יצנית אחת, גויה, נדבק בה, נדבקה בו ככלב. בניו יורק, עם אשתו, עם הילדים, כל הבית נהרס, כל הכספים שהוא מרוויח הולך לפרוצה הגויה הזאת שלו שרוקדת בבר הרומה. שומעים במי הוא נדבק? אשתו שומרת שבת, אישה, אני גם לא מבין, אשתו הראתה לי תמונה של הפרוצה הזאת, אשתו במאה דרגות יותר יפה ממנה. לא יומן מה זה השטן, איך הוא מטמטם את הבן אדם, יש לו אישה יפה, צנועה, טובה, אימא של הילדים שלו, עוזב אותה בשביל איזה קופה, בבונה יפהפייה לעומתה. לא יאומן כי יסופר, והבית שלו נהרס, ומתי פתאום הוא התעורר שהוא רוצה לתקן? שהוא שמע שאשתו מתעקשת מהר לקבל את הגט, כי יש איזה מישהו שרוצה אותה. ברגע הזה נפל לו הסימון, בא אליי יום ולילה בבחיות. תעזור לי להציל את הנישואים. אמרתי לו, שנתיים אני מזהיר אותך, מעוות לא יוכל נתקון, השם חתך אותך, גמרנו. לא יעזור שום דבר, היא לא מוכנה לשמוע בכלל. היא כבר אמרה, שלא ייתן לי כסף, לא אכפת לי כבר, שהילדים ימותו ברעב, שייתן רק את הגט. והורק את עצמו, הורק את עצמו, מסתובב פנים, תשעה באב מהבוקר עד הלילה, מה היה לי, והכל הלך לעזאזל.
וזה המציאות של הטיפשות, של היצר הרע. בן האדם שמקושר לתורה יכול לעשות כזה דבר? איך הוא מסוגל לעשות כזה דבר? כל היום התורה אוכלת לו את היצר הרע. התורה, אצלנו היה אחד בישיבה שהיה כמעט מר עולם, בשרירים, לפני שהוא חזר בתשובה. ככה שרירים, גופה יש לו וכו'. יום אחד, גילת הדת, החליט לעלות לישיבה לראות מה זה. בא לישיבה, נתפס חזק בתורה. בזמן שהוא היה חילוני, הייתה לו חברה גויה, גם כן יפהפייה, אבל עכשיו הוא הבין, גויה אסור, אז נפרד ממנה. בינתיים הגויה כבר ספגה הרבה מהישראליות שלו. אז היא כבר מצחן בעיני היהודים. אז היא שמעה שהוא נהיה צדיק בישיבה, הלכה התגיירה על דעת עצמה, התחילה גיור, גיור אמיתי, בלי קשר אליו. לא בקשר בכלל. הגויה הלכה להתגייר. בינתיים הוא יושב כמה שנים בישיבה, 20 שעות ביום לומד הבן אדם. אריה בתורה, אריה. אין הפסקות, כלום, משהו מביל. שבת, כל מצב. יום אחד, אומרים לו, טוב, תתחיל לצאת לשידוכים, אתה מוכן לחתונה. כל בחורה שהוא יוצא איתה, לא מספיק יפה בשבילו. למה? הוא עדיין, יש לו את החילוניות שלו. אז הוא מתחיל להשוות את זאת, ותהיל, כל הגויה שהייתה לו. בקיצור, יצא, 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 לא יוצא שום דבר. יום אחד אומרים לו, יש איזה גיורת. אתה רוצה לצאת עם גיורת? הוא אומר, איך היא נראית? אומרים לו, יפה יפייה. איפה היא גרה? פה ופה. איך השם שלה? עכשיו יש לה שם עברי כבר. הוא לא ידע מזאת. אמר, בסדר, אני מוכן. הוא הולך לפגישה, מי הוא רואה? אהובתו משכבר הימים. התחתן איתה, ועכשיו הם נשואים, והוא בא אליי לשבת. הוא ואשתו הגיורת. אני רואה, הגיורת מתה לדבר איתי, אבל היא מחכה לשעת הכושר שהוא לא יהיה בסביבה. אבל הוא בספרים במילא, אפילו שהוא בסביבה, הוא שקוע בספרים. כזה, היה איזה קטע שהיא אומרת לי, אני צריכה לדבר איתך. מה? תעשה לי טובה, תדבר איתו. תדבר איתו, למה אני לא יודעת מה לעשות יותר. מה? היא אומרת, אני לא יודע, אנחנו נשואים, הוא לא נוגע בי בכלל. עכשיו הייתי במקווה לפני 10 ימים, 10 ימים, עוד 4-5 ימים אני אקבל עוד פעם מחזור, הוא לא נוגע בי עד עכשיו. לא יודעת מה קורה פה. שהיינו פעם, אז אני קראתי לו, אמרתי לו, מה קרה? מה, אתה מסת באשתך? הוא אומר, לא, לא מספיק יפה בשבילך, לא, בסדר גמור, מה? אתה בטוח? אל תפחד, תגיד את האמת. אומר, אז אני אומר, אז מה קרה? למה אתה לא מקיים את מה שחתמת בכתובה? כתוב בכתובה שאתה מתחייב לספק לה יחסי אישות, זה אחד משלושת התנאים. מה הוא עונה לי? אומר לי, אני רוצה, אבל אין לי את התאווה. אמרתי לו, טוב, מה, אתה לומד 20 שעות ביום, איך יהיה לך תאווה? התורה המיסה לו את התאווה של אנשים לגמרי. לגמרי, תעמוד לידו האישה הזאת, לא משנה יפה, מה שתעשה, הוא הראש שלו בתוך הקדושה, הוא לא יכול. תראו מה זה הכוח של התורה. זה עבוד. בטח עבוד. עבר, איך אומרים, המינון שלקחת מאנטיביוטיקה יותר מדי. תתחיל להתקרר קצת. אתה עדיין לא הגאון מבילנה. היה אחד כזה שהחזל פטרו אותו מיחסי אישות. מי זה? בן עזאי. הגמרא אומרת, מאז שנפטר בן עזאי, בטלו השקדנים. הכוונה, הוא פטור מלהתחתן ולהביא ילדים. למה חשקה נפשו בתורה? הוא לא יכול דקה בלי ללמוד תורה. איך הוא יהיה אבא? איך הוא יהיה בעל? הוא לא מסוגל, הוא לא יכול להפסיק דקה ללמוד תורה. צריך גם לתת תשומת לב לאישה, מה זה, רק עולם בספרים? מה יצא מפה? שהוא הבין עניין, נתתי לו קצת מוסר על הראש, והעניינים התאזנו ברוך השם, ומאז חזר לה החיוך לפנים. סוף סוף יש לה בעל, כבר נבהלה. מה, איזה חיים יהיה לה עכשיו, כן? ילדים. אתם יודעים. בן עזאי חתן. לא, אז בן עזאי חזל פטרו אותו. אמרו ש... אז זה כמו שאתה אמרת קודם, לפני שהתחלנו את השיעור, בן עזאי היה אנוס. מה זה אנוס? כמו אחד שמכור להירואין, הוא יכול להיות בעל, אחד עם הזריקים כל היום ככה. ככה, אתם יודעים, הוא לא יודע איזה יום היום, הוא יכול להיות בעל, הוא יכול להיות אבא, הוא יכול לקיים בית, לא יכול, יכול לפרנס, יכול לקום בבוקר,
יכול ללכת לעבודה, משהו יכול לעשות, שום דבר הוא לא יכול. להבדיל מיליון אלפי הבדלות, בן עזאי היה במצב הזה, אבל בהתמכרות לתורה. לא יכול לעשות שום דבר חוץ מללמוד. אין לו חיים, אמרנו, לא רוצה, לא אוכל, לא אישה, לא כלום. אז זה מה שהעניין, שהוא הרי לימד, אמר מצווה חשובה פריה ורבייה, אמרו לו התלמידים, רבנו, נאה דורש, נאה מקיים. מה אתה דורש לנו עכשיו, אתה עצמך לא מתחתן. אמר, מה אעשה שחשקה נפשי בתורה? והחכמים אמרו, הוא פטור, כי הוא לא יכול. מרוב שהוא גדול בתורה ורועב תורה, הוא לא יכול לקיים חיי תא משפחתי. אבל מאז שנפטר בן עזאי, כל הגברים בעולם חויבים להתחתן ולהביא ילדים. הבנתם? אז ממילא חיסינו פחות או יותר. עכשיו תראו, בתוך הבית, אחרי שכבר מתחתנים, צריך להשקיע מאמץ גדול יום-יום שהנישואים יהיו מבורכים. צריך לעבוד על המידות, צריך סבלנות, צריך הכרת הטוב, צריך לפרגן אחד לשני, צריך לקנות מתנות אחד לשני, צריך להתחשב אחד בשני, צריך לוותר אחד לשני, צריך לכבד אחד את השני. אישה צריכה להסתכל על בעלה כאילו הוא המלך, מלך בשבילה, וגבר צריך להסתכל על אשתו כאילו המלכה של העולם. וכל הזמן, איך אפשר, וגם צריך לתת הרבה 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 מחמאות אחד לשני, גם אם כולם שקר. זה נקרא שקר לשם שלום. איזה בשלנית, איזה... היא קנתה איזה סמלה נוראית עכשיו, made in בגדד, ועכשיו הוא אומר, הוא איזה גועל נפל, אבל לא יגיד לה, מה יגיד לה, מה דעתך בא לי? איזה גדולה, כל הכבוד, את אוהבת, נחמד? גדולה זה מעלים. אה? לא, גדולה, לא גדולה בגוף, גדולה מן החיים. ראיתם מה זה נשים? הן פרשות איך שהן רוצות. צריך להיזהר בלשון, הנה לנו דוגמה מוחשית. אבל אישה בגמטיה זה דבש, אבל יש לה גם עוקץ לפעמים. נכון, יפה. בקיצור, בן אדם, איך אומרים? אמנם אישה בונה, אישה הורסת, אבל אם גבר יתפח את אשתו וייתן לה להיות שמחה כל הזמן, גם הבנק שלו מתמלא, וגם כל הבית שלו, גם כל הבית שלו, ישרה בו הברכה. ותדעו לכם הרבה, אני אומר לכם, זה עבודה יומיומית. מי שחושב, עכשיו התחתנתי, אני כבר מסודר, איך אחת אמרה לי? אני כבר נשואה, אמר בעלי, לא אכפת לו איך אני נראית. אמרתי לה, בדיוק הפוך. הגמרא אומרת מפורש, אחרי החתונה יותר אכפת לו איך את נראית. אין לנשים רשות לעלות במשקל. אין רשות. אישה שמשמינה, היא עושה עבירה, היא הורסת את השלום בית. אין לגבר רשות להשמין, אין לגבר רשות להיות לא נקי, לא להתקלח, לא לצחצח שיניים, אם יש לו אינפקציה בחניכיים, הוא חייב לטפל בזה, אסור לאכול שום, אסור לאכול בצל, אסור לאכול חילבה, אסור לאכול אמבה. אני לא צוחק איתכם, גם לאישה אסור, גם לאיש אסור. אשתי, שום, שום חי, זה בריא. שאני אחיה עד גיל 100, אומרת מצידי תחיה עד 70, אבל תעזוב את הריח הזה, הרקת אותנו. כן? 70 קילומטר ממנו כבר כולם ככה עמומים. אני לפעמים באים אליי אנשים אחרי השיעור לדבר איתי, ואני נחנק מהריחות שיוצא מהם, סליחה שאני אומר את זה. ואני דבר ראשון שחושב לעצמי, אני אומר, מעניין אם אני הייתי אשתו של הבן אדם הזה, איזה אומללה הייתי. רואים שאינם לו או לא מתרחץ, או שאוכל אוכל שמפריש ריחות לא טובים, או שיש לו דלקת בחניכיים שזה מוציא ריח נורא, או שהבגדים שלו לא מחובסים, לפעמים אתה מריח בבגדים את הזיעה שהיא כבר ישנה מתקופתו של אנטיוכוס, זה זיעה שכבר עבר עליה כמה שכבות, אפילו שהוא מתרחץ נגיד, אבל הוא לא מלקה את הבגדים, יש לו איזה ג'קט עליון 70 שנה. ובארץ בכלל הם לא שמעו על ניקוי יבש. אולי רק בהרצליה או כמה, אני יודע מה. אין כל כך מודעות לניקוי יבש. בסדר, אבל לא כל אישה יש לה אומץ להגיד לבעלי, אתה מריח כמו עכבר מת. מה, לא כל אישה יש לה אומץ. לפעמים לא נעים לה.
בקיצור, אסור, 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 הגמרא אומרת, רב חיסדא לימד את הבנות שלו איך להתנהג ביחסי אישות עם הבעלים שלהם לפני החתונה, ואחד הדברים שהוא אמר להם, קודם כל בתוך האינטימיות, איך להתנהג כדי לעורר את התאווה של הגבר למקסימום. אבא מלמד את הבנות שלו, רב גדול. אבל עוד דבר הוא לימד אותם, לא לאכול את האוכל הזה ולא לאכול את האוכל הזה. האוכל הזה גורם לסירחון מהפה, האוכל הזה גורם לנפיחות בקיבה. דברים מדהימים, זה גמרות. חביבי, היהדות היא כל כך נפלאה, אנשים לא יודעים מה הם מפסידים. ונעם היה לומד את הדברים שיש ביהדות, זה היה הופך לו את החיים לגרח דבש. הכל היה מושלם. אין לך דבר שלא דנו בו ביהדות, אין. מאלף עטף, כתוב אחד שיש לו כתמים בחולצה ויוצא לרחוב חייב מיטה עד כדי כך. מה בגדיל? אחד עכשיו אכל בסטקייה, נזל לו קצת מטבוחה על החולצה. הוא יוצא ככה לרחוב. מה? בושה נוראית זאת. אתה יהודי שומר מצוות, מייצג את הקדוש ברוך הוא בעולם, הולך עם כתמים על החולצה. הולך ככה ברחוב, ואלה רואים שהחיצוניות והאסתטיות חשובים מאוד מאוד. ואישה בבית, שמטה, הכל אצלה מפוזר, לא, היא רוצית לסופרמרקט, שעתיים מתאפרת. מה אכפת לך מהסופרמרקט? שמוחמד יראה אותך יפה? עדיף שתי יפה כשבעלך חוזר מהעבודה, מה? אלה במשך היום את לבד, תעשי מה שבא לך. כשבעלך מגיע בערב, תתאפרי, אני יודע מה, משהו קצת יותר זה, מה? לא, בעלי כבר, מה, אנחנו 20 שנה ביחד, כבוד הרב, זה לא מה שהפעם. בטח שזה לא מה שהפעם, מה אתה שמה? חייב לטפח את עצמך. קודם כל אסור, אסור לפרוק עול. מה קורה? אתה פתאום רואה זוג מתחתן, אתה בא שנה אחרי החתונה, הוא עלה 30 קילו, היא עלתה 50 קילו. אחר כך הם מתלוננים למה יש להם בעיות בשלום הבית. מי אמר שזה מותר? תראו, יש אנשים, אולי הם אוהבים את זה, אני לא אומר. אם זה מה שהם אוהבים, עד רבה, מצווה להשמין. אבל ממה שאני ראיתי במהלך השנים, לא ראיתי שזה משפר את מצב שלום הבית. לא ראיתי. כן? נסכם, כי אני צריך ללכת להרצאה נוספת פה. אנחנו רוצים להגיד תודה ולעשות מי שברך למי שיזם את הערב הזה, רב יעקב מזרחי, לאשתו. תעשה להם מי שברך אמותינו. קודם כל, כמה מילים עליו. אני הכרתי אותו באיסטנבול. יעקב מזרחי, אני הייתי באיסטנבול, והיה שם, אמרו לי באיסטנבול, תשמעו טוב, הנה, הוא לא כל כך מבין עברית, אבל הוא כבר יבין מהמילים, הוא יתפוס, אחרי זה תתרגמו לו באנגלית. אני הייתי באיסטנבול, תשמעו טוב, הוא אמר, אמרו לי באיסטנבול, היו כמה שלושה, ארבעה טורקים צדיקים שרצו שאני אבוא לטורקיה. אז אני אמרתי להם, כמה אנשים יהיו? אמרו, אם, כמו שאנחנו מתכננים, יבואו 100 איש. אם יהיה מוצלח באמת, יבואו 150. אמרתי, טוב, מה אכפת לי, איסטנבול, על הדרך לארץ, נעצור בטורקיה. באתי לשם, יום ראשון, מלון הילטון, בצהריים. באתי אחד בצהריים למלון, ההרצאה צריכה להתחיל ב-4. אחד בצהריים נכנס למלון, המלון כבר מלא אנשים. עוד לא, עוד 3 שעות רק ההרצאה. כבר באו אנשים, מדבר איתי לפני. הייתי שם עד כמעט 12 בלילה, באו 450 איש, האירוע הכי גדול בהיסטוריה של יהדות טורקיה. הוא אמר לי, אחד מהם היה לו דמעות, אומר, בהיסטוריה לא קרה בטורקיה שכל כך הרבה יהודים באו למאורע של תורה, שכולם התקבצו למקום אחד. והוא המכריז, הוא עמד והכריז, יש את זה בווידאו, לפני כמה שנים עבר מעל. הוא עמד על הבמה והכריז, והציג את הערב שם במלון, ואני עליתי שם, נתתי שם הרצאה כמה שעות. הרבה, אתה עלית בו עשה עלייה. אני עליתי בו עשה עלייה. כמה, אתם שומעים, אני דיברתי שם כמה שעות, ואחרי ההרצאה, הם עמדו בתור, וכל בן אדם שהיה מדבר איתי, לחץ ליד שהוא מתחיל לשמור שבת. שם ממש טוב, אנשים הם כל כך עדיני נפש וטובים, שברגע שהם מבינים שהדת היא אמת, אין קליפות כמו פה, מלחמות, ויכוחים. יש, הוא מסכים. אין בעיה, בבקשה, תודה רבה, תן. ועמדו בזה. נעים אלים, אז אני מברך אותו. פה אנחנו חתמנו על 20 איש, יעקב. אמרתי ליעקב, מי ה-20 איש? ב-6:30, 20, תשאל אותו. הנה, באו פי 3. מי ה-20 איש? זה הצלחה.
יפה מאוד. ככה אמרתי ליעקב. אשריו, כל הכבוד. בעזרת השם. כן, בעזרת השם. יאללה, מי שבח מותן. בעזרת השם, ברך אותך בבן זכר בקרוב. בעזרת השם, תראה נחת, תיקלט בארץ הקודש. אף על פי שארץ ישראל נקנית בייסורים, יהיה רצון שלך, לא יהיה ייסורים. אליאנה ירם בת? אליאנה בת? קורין, לידה קלה בעזרת השם, וביתו בזמנו, ותזכה לראות נחת מצאצאיך, פרנסה, בריאות, הצלחה בכל מעשי ידיך, תודה רבה ולילה טוב.